אדם שואל את אשתו, צילה, את אוהבת אותי? היא אומרת לו, כן, אני אוהבת אותך. אומר לה, אני לא מרגיש את זה, מה אני אעשה? אני נתתי לך תשובה. העניין הוא שאף אחד לא יכול לתת תשובה לאף אחד. תשובה צריך להגיע אליה. אומרת לו צילה, אתה יודע, שמעתי באיזשהו שיעור של הארי הקדוש, הייתי שם פעם, הוא אומר שהאדם צריך לבוא אל התשובה. אני לא יכולה לתת לך תשובה. אני יכולה לשים אותה פה, אתה מוכן לבוא למקום שאתה יכול להרגיש את אהבתי? כי אתה שומע, אני אוהבת אותך, כמו רובוט. אתה שמעת טכניקה. המלכות היא טכניקה, היא מדעית. בא אליי חומר. כשאתה רוצה תשובה שהיא תשובה חומרית, ואתה לא שותף לה, אתה לא פועל אותה, אתה לא עושה אותה מעצמך, אין לך תשובה. תשובה אמיתית, שאתה תרגיש אוהב. אתה תרגיש, כשאומרים לך, תהיה שמח, שאתה תרגיש את השמחה בתוכה, אתה תבוא לשמחה. מבחוץ יכולים לומר לך, מה הגירוי שיכול להיות לטובת זה שאתה תבוא לתשובה? שימו לב, אף אחד לא יכול לתת לכם תשובה. אפשר לתת לכם רק גירוי לתשובה לשאלה. השאלה צריכה לבוא לתשובה. אתה שאלה, תבוא לתשובה. אתה הבורא, האור, לא בא אליך, אתה בא אליו. זה נקרא לעשות תשובה. להתחבר מבחינה נפשית למקור האור, לא בשביל להביא את האור אליך. אל תבקש מהבורא שירד איתך לבית האסורים. תצא אתה מבית האסורים, מהבור לא רואים את התשובות. אתה צריך לעלות מהבור כדי לראות את התשובות. הבור מלא נחשים ועקרבים. תבוא לתשובה, אל תחכה שהתשובה תבוא אליך.